שלום, שמי רג'י גביזון ואני מזמינה אתכם להיכנס לקליניקת יופי קסום. יופי קסום מציע מגוון רחב של טיפולים. הסרת שיער, טיפולי אנטי-אייג'ינג מתקדמים, הצרת היקפים וטיפול בצלולית. הקליניקה שלי מתמחה בעיקר בטיפולי אנטי-אייג'ינג מתקדמים. יש טיפולים לכל סוגי האור ומדובר בטכנולוגיות מתקדמות מהרמה הגבוהה ביותר שנמצאת בעולם. אני משלבת טיפולי אנטי-אייג'ינג מתקדמים עם רופאה אשר מגיעה לכאן אחת לחודש ומשלימה את הטיפול עם הזרקות בוטוקס, חומצה הלורונית וגם חוטים. הטכנולוגיות שאני עובדת איתן כרגע הן גלי רדיו, IPL, מזותרפיה עם מחטים וללא מחטים, שימוש בחומרים המתקדמים ביותר בעולם, עם אישור FDA, אישור משרד הבריאות, וזה מותר גם על נשים בהיריון. שירות נוסף שהמכון שלי נותן הוא הצרת היקפים, המסת שומן ללא כאב. מדובר במכשיר לייזר חכם, אשר בעצם יוצר גירוי שנוצר בזמן פעילות גופנית, ותוך כדי שכיבה מצליחה לשרוף שומן באזור הטיפול בסדר גודל של 300 קלוריות לאזור. חשוב לי לציין שמדובר במכון טכנולוגי מתקדם ברמה הגבוהה ביותר, ואת מקבלת יחס מועדף. אני הקוסמטיקאית ואני זאת שעושה את הטיפול. סיימתי את לימודי הקוסמטיקה בשנת 2003, בהצטיינות, ומאז אני עוסקת רק בזה. חשוב לי שלקוחה תגיע למקום שהוא חם, חשוב לי שהמקצועיות תהיה ברמה גבוהה מאוד כדי שיהיו תוצאות. הלקוחות שלי הם לקוחות של שנים, זה אומר שזה מדבר בעד עצמו. אני לא אוהבת לאכזב אנשים, אני חשוב לי מאוד באופן אישי שהתוצאות יהיו טובות. אני שמה על זה דגש. אם אתן מחפשות קוסמטיקאית שתספק לכם תוצאות ארוכות טווח, אני מזמינה אתכם ליופי קסום, סוקולוב 9, הוד השרון, 050-741-8941. כשמו כן הוא, כאילו מישהי נכנסת ואז יש כמה רגעי קסם ויוצאים כובע אגדות. אני עם רג'י מאז שהיא פתחה פחות או יותר, כל מה שהיא אומרת אני אומרת אמן. אני לא חושבת שיש סוג של טיפול שלא ניסיתי אצלה עדיין, ואני מאוד מאוד מבסוטה, אני ממליצה לכל מי שאני יכולה, כל מי שאני אוהבת אני ממליצה לו לבוא לרג'י, היא מדהימה.